לא, אבל אני לא אספיק לספר שהייתי ברמנית כשכתבתי את השיר. אחרי זה. אני גם הייתי ברמנית. כמה שנים אחרי זה. של קפה או של... הייתי ברמנית בפרומטו. יודעת שהיה פרומטו בתל אביב? הייתי ברמנית. נלצרתי בכל חור בעיר, פחות או יותר. שנים. כבר שהיה עניין של זמן, אני עוד נלצרתי. תשמעי איזה יופי, בדיוק שאלת מנגן. אני עשיתי קפה ב-6 בבוקר בבית קפה גלית, שהיה אז... בדיזנגוף. הייתי רואה איזו אישה כזאת, דרך החלון, כשהייתי חוזרת ב-6 בערב, נראתה לי שהיא צריכה לחוף משהו טוב, שיעבד אותה, שתקרה לה משהו טוב. וככה צעד אחר צעד, הלכתי לי הביתה לבר כוכבה 55, עברנו כבר 3 בתים היום, ושם ראיתי את השיר הזה. עולם טסי איתי, 6 בבוקר, עולם טסי איתי, 6 בבוקר, פה אני, פה אני, אדוני, ומשרתות הולכים לעבודה. שורה אחר שורה, כי אף פעם לא היה להם בעצם בבלי לפגור. היה להם גיבור מקומי קטן מאוד, והיה להם גיבור לאומי קטן כל כך. אז אני חושב על משהו טוב, משהו שיביא אותך לקרוא. חושבת על משהו טוב, משהו שיביא את היום. יש לך כמעט